אני מבקש להתייחס למה שנאמר בשני הדיונים האחרונים, גם אתמול וגם היום, על ידי כל המשתתפים, ואני אתחיל בכמה הערות או סוגיות או הבהרות, לפחות לגישתי ברמת המקרו, ואז לפרטי החוק. נתחיל מזה שהקבלנים חס וחלילה הם לא אויב ולא גלדיאטור, הם אנשים טובים שבונים ומפתחים את הארץ ונותנים שירות טוב ללקוחות וגם מרוויחים וזה מצוין, אין שוק שיכול לעבוד בלי רווח, ואף אחד לא בא אליהם בטענות. זה חשוב לומר, כי אתמול היו קצת תחושות או אמירות אחרות, אתם לא חשתם טוב אמנון, ואני גם באמת משבח את השיח האמיתי והכנה, ואתם בוודאי לא אשמים בכל הרעות החולות, גם לא ברובן אפילו, ותכף נתייחס לזה. עכשיו תראו, חוק המכר כולו, ואתמול דובר כאן בהרחבה על הפגיעה בחופש החוזים ועל הגבלת מימוש חופש העיסוק, זו מהותו של כל חוק המכר. אפשר לדון על תכליותיו ולהשוות את זה למה שקורה במדינות אחרות, אבל נקודת המוצא שעומדת ביסוד החוק הזה זה שיש פערים מאוד מאוד גדולים, פערי כוחות בין הקבלן לבין הרוכש, בין אם זה בשאלות של ידע והבנה, בין אם זה בשאלות של סוג של מונופול, לא במובן הזה שכל קבלן הוא מונופול באופן עצמאי, אלא שבסוף פערי ההיצע והביקוש במדינת ישראל הם כאלה שאין באמת יכולת מיקוח לרוכש, מתחיל טיפה להתווכח, אומרים לו תודה רבה להתראות, הבא אחר כך ייכנס בתור, אלא הביקוש תמיד הרבה הרבה יותר גדול על ההיצע, אז אין יכולת מיקוח, אז יש פערי ידע ואין יכולת מיקוח, וגם צריך לזכור שהרוכש, וזה גם מאוד רלוונטי לתיקון שאנחנו מציעים כאן עכשיו, הוא גם באמת השחקן שיש לו הכי פחות השפעה, אם בכלל. אין לו בכלל השפעה על כל שרשרת התהליכים שבסוף מביאה לכך שהפרויקט מתקדם או לא מתקדם בקצב או באופן שבו רצינו שהוא יתקדם. עכשיו החוק הזה, ולכן במובן הזה, זה שאנחנו כן מתערבים פה בחופש החוזים ופוגעים במידה מסוימת ביכולת לממש את חופש העיסוק, נכון, אנחנו נמצאים בחוק שזה כל מה שהוא עושה, וההצדקות והתכליות שלו מאוד מאוד ראויות. עכשיו אני רוצה לומר מה החוק הזה עושה, ומה החוק הזה לא עושה. קודם כל, החוק הזה עושה צדק. מכיוון שיש היום, ודיברו על זה כולם, שלל כשלים בשרשרת הייצור של תהליך הבנייה. אני ארשה לעצמי להיות אפילו יותר דרמטי ולומר שהשוק הזה מעוות לחלוטין, כמעט מכל כיוון שבו מסתכלים עליו. זה נכון ביחס לרמי, ולמשרד השיכון, ולרשויות המקומיות, ולקבלנים, ולגופים הרגולטוריים. אולי אני אגיע לזה, כי כשאני אדבר תכף על המדד, אני אסביר למה כל הפירמידה כאן בנויה הפוך. אבל השוק הזה באמת מעוות לחלוטין. המצב הנוכחי היום הוא, שמי שנושא באופן בלעדי כמעט בסיכון, לפחות ביחס למה שנוגע לשחיקת ערך הכסף, זה הרוכש. זאת אומרת, כולם לא בסדר, אבל היחיד שמשלם את המחיר זה הרוכש. עכשיו, זה לא פייר קודם כל, כי למה הוא צריך לשאת בעלות הזאת לבדו? זה גם לא נכון, זאת אומרת, זה לא נכון, זה לא צודק מוסרית, וזה גם לא נכון פרקטית, מבחינת היעילות, ותכף נדבר גם כאן על אמת ויציב, כן, על היחס בין צדק לבין יעילות בסוף בשוק מהסוג הזה. אתה הולך לגורם שאין לו שום יכולת השפעה באף אחת מן החוליות בשרשרת, ועליו אתה מטיל את כל העלות. של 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 העיכובים והאיחורים ושחיקת ערך הכסף. הדבר הזה הוא לא הגיוני. גם נהנה מהאפסייד. אז מה החוק הזה עושה? שנייה, אמור. עכשיו אני... ידידי, ידידי, אז תכף אנחנו נדבר אם הוא הרוויח או לא הרוויח. חכה. לא קיבלנו. חכה. במדד תשומות הבנייה לא משנה. חכה, אם הוא הרוויח... לא, חבר'ה, לא להפריע, ראול, בבקשה. ראול, אם הוא מרוויח, אז אני מציע שתשמור לעצמך את הרווחים האלה ותמכור דירות מוכנות כמו בארצות הברית, ותמכור אותה במחיר השוק כשאתה במועד המסירה. אם אתה לא, ראו, אל תפריע לי, תעשה לי טובה, נו, באמת, היו פה כמה דיונים, הקשבנו קשב רב, תן לי גם 10 דקות לדבר, למרות שאתה לא מסכים עם כל דבר, ויכול להיות שאתה צודק ואני טועה, אבל תן להציג לפחות את הדברים. אין בעיה, בסדר, אז אני לא אומר. אלכס, החוק הזה עושה שני דברים. הוא עושה צדק מכיוון שהוא לא מאפשר לגלגל את כל השרשרת על הרוכש. הוא לחלוטין לא פותר את הכשלים והעיוותים בשוק הדיור. מה הוא כן יעשה? לדעתי הוא יתחיל להניע, הוא יאלץ את כל השחקנים להתחיל להניע תהליכים שבסוף לאט לאט יתקנו עוד ועוד עיוותים בשוק הזה. וכיוון שהמצב הנוכחי לא באמת מייצר איזשהו אינסנטיב למי מהשחקנים לפעול לתיקון העיוותים. כי יש תעודת ביטוח, חברת הביטוח, זה הרוכשים.
ברגע שלא תהיה חברת ביטוח, אין את הפרייר בקצה שנושא במחיר של כל העיוותים האלה, הרי מה אתם אומרים הקבלנים בצדק? אני אתבע את חברת חשמל? היא תגרזן לי את הצורה בפרויקטים הבאים. אז אני מעדיף לא לפגוע, לא, כן, אני לא אתבע אותה לפרויקט הזה כדי לא להפסיד בפרויקט אחר, אז מי ישלם את הנזק? הרוכש. אדוני, תתבע את חברת חשמל. ואם היא תפגע בך, תלך למבקר המדינה ותפעיל חוקרים פרטיים ותגרזן לה את הצורה בחזרה. סליחה שאני מדבר ככה. ותתבע את רמי, ותתבע את משרד השיכון, ותתבע את ראש הרשות המקומית, ואם הוא ינקום בך בפרויקט הבא, תדאג שהוא לא ייבחר בפעם הבאה, תתרום למתמודדים נגדו, בכפוף לחוק, אני לא מכיר את החוקים בבחירות מקומיות. ולא רק אתה אגב, אנחנו נהיה חיילים בדבר הזה. שוב, היום לכולם מאוד נוח עם הסיטואציה, כל השוק מעוות, כל אחד דואג לעצמו, הקבלן לא יריב עם אף אחד כדי שלא יפגעו בו בפרויקטים הבאים, ראש העיר יכול לעשות פוליטיקה, אני עוד פעם, אני חס וחלילה לא מכליל, אני רק הולך פה למקרי קצה, כל הדברים עלו כאן בכל ארבעת הדיונים הקודמים, ואף אחד לא רוצה לריב עם כיבוי אש, וכיבוי אש במחוז ירושלים עובד לא טוב, ומחוזות אחרים לא עובד לא טוב, בסדר גמור, בסוף יש מי שמשלם, הלקוח יישא בהפרשים. אז החוק הזה לא יפתור את הבעיות, אבל הוא יוציא את כולם מאזור הנוחות שבו יש מי שסופג את כל הנזקים, ויחייב את כולם להתחיל לשנות את השוק הזה. זה מה שהוא עושה, בסדר? הוא עושה צדק עם הלקוחות, שלא יכול להיות שהם אלה שישלמו את כל המחיר, והוא כן, הוא בהחלט פחות טוב, הוא פחות נוח, ויחייב את כולם להיכנס למלחמות ולמאבקים ולדיונים ולחדרים סגורים ולחקיקה ולהפגנות ברחובות, ושהקבלנים ישביתו מבחינתי גם את שוק הדיור. אם אתם חושבים שזה מה שצריך לעשות כדי שהחבר'ה האלה יתעשתו לשיטתכם. אבל משהו פה יתחיל לזוז. היום זה לא זז. והתכלית הזו, שתי התכליות האלה, הצדק והצורך וההבנה שהעובדה שיש מי שמשלם היום היא סוג של חסם בפני תיקון העיוותים, כי זה נורא נוח לכולם, שתי התכליות האלה סופר מצדיקות את מה שממילא מונח, כמו שאמרתי קודם ביסוד חוק המחר, את אותם, נכון, התערבויות. עכשיו תראו, אמר כאן אתמול בדיון, גם דוקטור צמח וגם פרופסור זמיר, שנראה לכם, יש קושי משמעותי, אני יום אחד אשמח לקבל איזה ברמטר של מושגים, מה זה קושי, קושי משמעותי, קושי משמעותי, מניעה משפטית אני יודע מה זה, זה כשלא רוצים שמשהו יקרה, אז הולכים לנשק הבלתי קונבנציונלי הזה. אין שום קושי חברים. אין שום זכות פנויה בשום מדינה בעולם לגבות מדד. זאת המצאה ישראלית אי אז בשנות ה-80. נכון, בעולם אינפלציוני של 22% בחודש, או אני יודע כמה, במשבר הגדול. זה לא קיים בשום מדינה בעולם. עכשיו, אני לא טוען שאסור. מי שרוצה יכול להצמיד גם לקצב הטלת הביצים של תרנגולת מזן מסוים, בלול מסוים, ואני לא יודע מה. תקבע מה שאתה רוצה. אבל אין זכות כזאת שהמחוקק אסור לפגוע בה. מותר למחוקק, עוד רגע נדבר על תחולה רטרואקטיבית, ואני טוען שהיא לא רטרואקטיבית, ואני אתן על זה תכף כף פסקי דין, אבל בוודאי ובוודאי, ככל שאנחנו מדברים מכאן והלאה, מותר למחוקק לומר שבעיניו הסדר מסוים, שהוא הסדר מפלה, באופן קיצוני לרעת הלקוח, שוב, כי לכולם נוח שיש מי שסופג את הזעזועים, אז אנחנו רוצים למנוע את העיוות הזה, וכפי שאמרתי קודם, נמנע את העיוות הזה, זה לא יתקן את העיוותים האחרים, זה בהחלט יחייב את כולם להניע תהליכים שיתחילו לתקן. מותר לנו מכאן והלאה לקבוע אין מנגנון כזה, ועכשיו תבטחו את עצמכם במגוון דברים אחרים, תעלו את המחירים, תיתנו הצעות נמוכות יותר על הקרקע, תפתחו שיטות בנייה חדשות. ומה עם המדינה? לא, ראול, ראול, לא. מה עם המדינה שמצמידה? מה עם זה? אני אמרתי את זה, אתה לא צריך לחזור על מה שאני אומר. כשאתה מסכים איתי, תגיד בצלאל אני מסכים. אל תחזור על מה שאמרתי, המדינה לא בסדר בהמון תחומים. וכולנו נצטרך להתניע תהליכים שיתקנו את זה, רק שעכשיו אף אחד זה לא מעניין אותו, בגלל שהלקוח משלם, בקצה מה אכפת לי? יש לי תעודת ביטוח, לכולם פה יש תעודת ביטוח. תתבע תביעות אישיות מבחינתי את עובדי המדינה שלשיטתך הם מועלים בתפקידם. תתחיל לעבוד, ולא רק אתה. שוב, אני לא טוען שאין כשלים, יש המון. עכשיו אני רוצה להסביר למה כל השוק הזה מעוות. אגב, הרבה כתוצאה מדבר הזה. אתם יודעים שבארצות הברית מוכרים דירות מוכנות? אין דבר כזה למכור דירה נעלייה. זו המצאה ישראלית. רגע, ראו, אל תפריע לי עכשיו. אני לא אחליט על זה, אתה תחליט, אתה הקבלן. חכה רגע. מאיפה מגיע? ראו, נו, אדוני יושב ראש, אני לא מוכן לכך. די, חבר'ה, נו. תמשיך. אני מדבר ארוך כדרכי, ואתם תקשיבו בסבלנות. מאיפה מגיע עולם למכור דירה על הנייר? השוק צריך מימון. כשאתה הולך לבנק ולוקח מימון, מי משלם למי? נכון? הקבלן משלם לבנק ריבית, הצמדה, אני יודע מה עוד. פה אתה עולה
הולך עכשיו לבנק שנקרא רוכש, אומר לו, תן לי בבקשה מימון מוקדם, אני לא משלם אגב על טלוויזיה כשמזמינים את השבבים מסין. כשהמוצר מוכן, אני משלם. יכול להיות שאם הייתי מזמין אותו חודשיים מראש הייתי משלם קצת פחות? לא מעניין, המוצר מוכן, אני משלם, זה עובד רק בשוק הדיור. בא עכשיו הקבלן, הולך לבנק שנקרא רוכש, לוקח ממנו מימון, לא רק שהוא לא משלם לו ריבית והצמדה על המימון הזה, הוא עוד גובה ממנו הפרשי הצמדה. חבר'ה, עולם הפוך ראיתי. אני טוען, ואני מודיע לכם, בעזרת השם, אני אקדם את זה בעזרת השם, אני אנסה בכנסת הבאה לבטל לחלוטין את מושג ההצמדה. כל השוק מעוות בגלל הדבר הזה. אין הצמדה. בכלל בשוק הדיור, כמו שאין הצמדה בשוק הטלוויזיות, ואין הצמדה בשוק לא יודע מה. האם כתוצאה מזה ימכרו לי דירות מוכנות ולא על הנייר מצוין? האם זה יעלה את המחירים? אני בכלל לא משוכנע, כי עוד פעם נאמר כאן, נכון, אני מסכים שמחיר הבנייה, הוא מושפע גם ממחיר הקרקע, שאלות הביצה והתרנגולת, מה בא לפני מה שאלות, אני עוד לא מכיר מתודולוגיה שיודעת עד הקצה לבדוק אותם. יהיה מעניין לראות את המחקר שאתה אומר עכשיו על הכלכלנית הראשית, אבל בסוף ודאי שזה מושפע גם ממחירי קרקע וכו', ובסוף גם יצא וביקוש ויכולות לקבוד בשוק. מה נעשה בשנתיים, שלוש, גישור באמצע שאלה? אבל השוק היום עובד עקום לחלוטין. עכשיו צריך להבין, זה אני אומר גם לך, אביעד, המנכ״ל. שוב, אני לא יודע אם עכשיו שתי תשובות להכל. אני לא מצליח להבין, למשל, איך יש פערים אדירים בין התנאים שאתם מכתיבים במכרז ביחס למועדים, לבין מה שהקבלנים מכתימים את הלקוח. אתה מוציא מכרז שבו יש מועד מסירה X זמן מקבלת המגרש, X זמן מיתר הבנייה, החוזה מגדיר זמנים אחרים לחלוטין. בניגוד למה שאתה כתבת במכרז. זה לא אמור לי. אבל זה קורה, אל תגידי זה לא, יש לי כאן המון דוגמאות, אני לא רוצה יותר להאריך, כי קשה לכם להתעזר בסבלנות שאני מדבר. יש המון דוגמאות כאלה, יש לי פה בידיים. ואז השאלה, מה קובע? הרי בא הקבלן ואומר, סליחה, אדוני, אתה חתמת איתי על חוזה חופש החוזים. יש דוגמאות. מה שביני לבין המשרד השיכון, זה בעיה שלי מול משרד השיכון, אל תתערב לי, אתה הלקוח. אני רק אומר, צריך להבין שהעולם הזה הוא הפוך. אנחנו פשוט בונים פירמידה מהראש, וזה מה שמאפשר את כל העיוותים. אני כלקוח משלם היום את כל הכשלים בשרשרת, כי אני קונה דירה שהיא עוד לא על הנייר, כשהיא פתק בכותל. אתם מכירים את זה, נכון? אתה יכול בשלב ההיריון וזה. כשזה פתק בכותל, אני כבר הדייר מתחיל לשלם, ולשאת עכשיו בכל הנזקים באמצע. לא רוצה להיכנס לעסקה בשלב הזה, אין בזה שום היגיון. עכשיו, מי שרוצה שייכנס... אבל מותר לי כמחוקק לרצות להסדיר את השוק אחרת. ואני אומר באופן חד משמעי, צמצום המדד, בניגוד למה שאמרת ראול, זה לא כי אנחנו חושבים שעל הקרקע אתה כבר שילמת. אגב, יש בזה משהו, כי מצד אחד קברת את הכסף, אז אתה מפסיד עכשיו שהוא יורד בערכו. מצד שני, קברת אותו בנכס מניב. והוא מניב לך, כי לא את כל הדירות אתה מוכר ב-day one, יש דירות שאתה מוכר אחר כך, ואז אתה כבר מקבל מחירים הרבה יותר יקרים. כי גם הקרקע התייקרה, לא רק בגלל שמחירי הדיור התייקרו, בלי קשר לקרקע. אז אתה, כשהכסף שלך קבור באדמה, בוא נאמר שבקצב עליית מחירי הנדלן של היום, לקבור כסף באדמה זה כנראה משתלם יותר כמעט מכל דבר אחר. בטח עכשיו כשמניות יורדות. אבל אני לא במזווית הזאת בכלל. אני חושב שצריך ללכת לעולם שבו אין מדד בכלל. והשוק יתאים את עצמו. כן, הדבר הזה יניע שורה של תהליכים ושל גלגלי שיניים שיתקנו את כל האופן שבו הדבר הזה עובד. ואגב, אני אומר לכם, אני מוכן להיות חייל של זה, בכל קונסטלציה שבה אני אהיה בעזרת השם בכנסת הבא, אם אני אהיה פה. ואני חושב שנכון לתת לכם מכרזים שאתם תתכננו ותבלו וצריך לעשות ומה עושים תשתיות, עולם נורא מורכב. אבל שוב, אני לא מוכן שהלקוח הקטן בקצה יהיה זה בסוף שישלם את כל הכשלים האלה של המערכת. ולכן אם אנחנו קובעים היום שיש רכיב הצמדה מסוים, ועוד נדבר על מה אנחנו מציעים כפרקטיקה, לנסות לפשט את התהליכים. אנחנו לא פוגעים בשום זכות, כן, דובר פה אתמול על זה שאנחנו פוגעים ביכולת של הקבלן להגן על עצמו, על אינטרס לגיטימי שלו. אני לא פוגע באף אחד, תגן על זה איך שאתה רוצה, לא במנגנון הזה. מעבר כמובן למה שדיברנו על ודאויות ובסדר, והיכולת לחלקל את הצעדים מקודם. עוד נקודה מרכזית שעומדת ביסוד ההצעה. יש דיונים פילוסופיים מאוד גדולים בעולם המשפט על אמת ויציב מה עדיף, נכון? ולפעמים אמת עדיף ולפעמים יציב עדיף, ואנחנו בדרך כלל צריכים לאזן. זה נכון במנגנוני גביית מס, זה נכון באין ספור תהליכים. בסוף אנחנו צריכים למצוא מנגנון שיאזן בין הצדק האבסולוטי לבין הצורך להיות יעילים. עכשיו, יעילות לפעמים עובדת, מאיפה מגיעה הבעיה, הוא הפער הזה בין אמת ויציב.
מכיוון שבאמת אנחנו לא יודעים עכשיו בכל פרויקט לשים את האצבע על מי הגורם שאחראי, ומה אחוז, כן, החלק היחסי שלו באחריות לכל הנזקים שנוצרו כאן. ואנחנו גם, אני מסכים, יש בעיה קצת לקבוע כמה עולה דירה בכל מקום, ובסוף אין מה לעשות, הולכים לאיזה גרוסו מודו כזה. נכון, למה אפשר לעשות רישיון נהיגה בגיל 17 וחצי ולא 17 וחמישה חודשים, או אני לא יודע, היום זה נראה לי כבר הרבה פחות, 16 וחצי. להוציא רישיון נהיגה, לא ללמוד מ-16 ו-9 חודשים. 16 ו-9 חודשים. כן, ולמה אפשר להצביע לכנסת בגיל 18? אין אנשים שהם בוגרים בגיל 17 ו-11 חודש, והם כבר יודעים להחליט, ואין אנשים שבגיל 18 לא מתעסקים בשום דבר, לא מבינים מה זה פוליטיקה. אנחנו קובעים בסוף כללי גרסו מודו, וגם פה צריך לקבוע כללי. ויש לנו, אני חושב, הצעה למשהו אולי קצת יותר פשוט. אבל זה אני אומר, צריך לדעת. אנחנו בסוף, בכל המנגנונים האלה, מנסים למצוא איזונים בין מה נכון וצודק בנקודת המוצא, לבין משהו בסוף שיעבוד נכון בשוק, ולא יזרוק את כולם לבתי משפט, ולא יזרוק את כולם כל היום ל... ולכן אני כן חוזר למה שאמרתי בדיון הראשון, סוג של ניסיון לגלגל את האחריות לכשלים באיזשהו צורה על כל השחקנים. אז חלק מזה יספק במחיר הקרקע והמדינה תישא את חלקה, וחלק מזה הקבלנים יישאו את חלקם, וחלק מזה הרוכשים יישאו את חלקם. כן, הם גם חלק מהתהליך, שוב, אני חושב שהם לא צריכים להיות בכלל שחקנים, צריכים לקמות מוצר מוגמר. עוד הערה כללית, בסוגיית הפיצוי, ופה אני מבקש קצת לחלוק או להוסיף, גם על מה שהפרעת את אמרת אתמול, ביחס לשאלת הכנסות על איחורים. אני לא חושב שכנסות על איחורים זה אמצעי מרתיע. זאת לא התכלית שלו למיטב הבנתי, כי אז אנחנו נכנסים למורכבויות של רגע, בגלל מה אמרנו אתמול, בגלל שרק X אחוז טובים, אז אנחנו נייצר כנס מאוד גדול, כדי לייצר הרתעה שיכולנו להציג אותה בשיעורים יותר נמוכים של כנס, לא כולם היו טובים. אני לא אומר שזה לא סברה, זה יותר מורכב. אני רוצה, זה בעיניי לא המצב. צריך להבין שכאשר יש עיכוב במסירת הדירה, יש נזקים כמיתים נורא, שקל לקמת אותם ולשים אותם, למשל הסחירות שאני צריך לשלם על הדירה, ויש המון נזקים שאני לא יכול לקמת אותם. כן, נגמר לי חוזה סחירות ואני לא יודע עכשיו זה, ואם אני חדש אותו לכל השנה ואני אקבל רק על חצי, וכבר רשמתי את הילדים במוסדות חינוך, צריך להסיע אותם עכשיו עם הסעה פרטית, ואני כבר עברתי מקום עבודה, וכבר הזמנתי ריהוט, והוא כבר בא במחולה מחוץ לארץ, ואני צריך עכשיו לשלם על מחסן. המון המון נזקים נגרמים לבן אדם כתוצאה מזה שהוא תכנן לבוא לגור במקום מסוים, בזמן מסוים, והוא לא מקבל את זה. וזה קצת כמו פיצוי ללא הוכחת נזק. אני חושב שהשיעורים, עכשיו אנחנו תכף צריכים בהחלט להציע משהו יותר מידתי, יותר מאוזן, ובינינו גם יותר הגיוני ממה שהוצע כאן בהצעת החוק. אבל צריך להבין, מה? זה לא בהצעת החוק. כן, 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 בחוק הקיים. צריך להבין שבסוף האיחור במסירה גורם נזק מאוד משמעותי, שלא בא לידי ביטוי רק בעלות הסחירות, כן, הקורת הגג, שבה טכנית אני צריך עכשיו בזמן הזה שבו יש עיכוב. ואת זה כנראה בא לבטא השיעור הנוסף. אני לא יודע אם זה בא להרתיע. זה בהחלט נותן תמריץ חיובי לקבלן, לעשות את כל מה שביכולתו כדי לנסות... זה כולל, כן, כולל לתבוע את חברת חשמל, וכולל לתבוע את מי שמתעכב, וכולל, נכון, לקחת סיכון שהוא מסתבך, ובפעם הבאה הוא יצטרך, ואומרנו מה לעשות, אז הוא לא רוצה להרים עם חברת חשמל, ושהלקוח יספוג את הנזקים של האיחורים. אין בזה היגיון. אבל לא עולה על דעתך לטפל בחוליה שגורמת לבעיה. רגע, אני רוצה לטפל בהכל. אמרתי, הדבר הזה עכשיו יחייב את כולנו. שוב, היום אף אחד מאיתנו לא מספיק רוצה לטפל בהכל. כנראה אני לוקח את האחריות גם על עצמי. כי זה נורא נוח לנו, בסוף יש מי שמשלם. אני רוצה להוציא את כולנו מאזור הנוחות. ולא לקבל את זה שיהיה את הפרייר שישלם בקצה, וכולם, זה לא, לא, נכון, ואז אני אומר לך, אמנון, שכולנו, אתם והמדינה, ואנחנו כחקים, וזה, נכון, נצטרך להתניע עכשיו תהליכים ולתקן את כל העיוותים האלה. אני רק טוען שהמנגנון הנוכחי הוא זה שמאפשר אינהרנטית לכולם להרגיש נוח עם העיוותים האלה. איך תעשה את זה ב... עכשיו תראו, יש עוד קושי שצריך לשים אותו גם על השולחן בהקשר של החקיקה הזאת. בהצדקה של ההתערבות בשוק באמצעות חקיקה. בסדר, אפרופו התכלית. אם היה לנו ארגון קבלנים יציג, שאפשר לנהל איתו מסע ומתן ולהגיע איתו להסכמות שמחייבות עכשיו את המשק כולו, בהחלט ייתכן שחלק מהמרכיבים לא היו צריכים להיות בחקיקה, או שיכולנו לרקח את החקיקה מול הסכמות אחרות. הבעיה שזה לצערנו לא המצב. זה, מה לעשות, זה לא המצב. אנחנו לא יכולים, טוב, אחרי שאני אפרק את לשכת עורכי הדין, הפוך אותה לוולונטרית, אז אתה לא חושב שאני אעשה את הצד ההפוך אצלכם. אבל זה בכנסת הבאה, בעזרת השם. התכוננו לשכת עורכי הדין. עכשיו יש אגב בחינות לשכה היום, נכון? פה בענייני האומה. אנחנו מאחלים הצלחה לכל המתמחים. מקווה שזאת תהיה השנה האחרונה, שהם יעברו את זה
כשהחתול שומר על... בצלאל, בוא נחזור לחוק. נחזור לחוק. אם הייתה לנו אפשרות... אני גם יכולה להקריא אחרי זה את המצע של המשתי. אם... לא, די, די, סליחה. אם הייתה לנו אפשרות... זה שיגעון אישי שלי, זה לא קשור ל... יש לי גם... אם הייתה לנו אפשרות לנסות להסדיר את השוק... אני אסגיד לך שגם לי יש שיגעון, נורא מטריד אותי 15 שניות שאנחנו חוטפים בעוטף. אם יש רעיון, גם תגיד לי. תפל. קראת לי את חוק המחשבה. קטעת לו את חוק המחשבה. בקיצור, אם היה ארגון יציג, דיברת על לשכת עורכי הדין. אנחנו רוצים להגיע להסכמות וכו', ואין ספק שבהסכמות יש יתרונות גדולים, אבל ההסכמות האלה הן לא אכיפות בסוף. כי מי שנמצא כאן, אני בטוח שיכבד את ההסכמות האלה וינסה גם לחלחל את זה למטה לשוק. אבל בסוף כל קבלן שירצה יעשה מה שהוא רוצה, וכל קבלן שירצה ילך לבגץ. ואני רק מסביר את הקושי, לא? אני יודע שיש רצון כנה אצלכם ואצלנו, אבל חלק גדול מההסכמות הם כאלה שבסוף חייבות להיות, וכל עוד הם לא ברות אכיפה, אז אנחנו באמת בלית ברירה צריכים לייצר את ההסדרה ואת המנגנונים ואת האכיפה באמצעות החקיקה, גם אם זה לא יהיה הכי עשיר בעולם, כפי שאמרתי, זה יניע את התהליכים החיוביים. עכשיו אני רוצה להתקדם רגע ברשותכם לפרקטיקה. אני רוצה לומר עוד עיקרון אחד, עוד סוגיה אחת מאוד קריטית בעיניי על הרטרואקטיביות. אני חושב שפה, באמת, אתם כמשפטנים, גם חברתי שלומית וגם אפרת, אתם בעיניי טועים מאוד. אני אתחיל מזה שמחוקק רשאי לחוקק חוקים שהם בעלי תחולה רטרואקטיבית. בסדר? תכף אני אתן דוגמאות לכמה חוקים כאלה שאגב התערבו רטרואקטיבית בהסכמים ובחוזים ופגעו בזכויות קנייניות של אנשים. לא רק בהקשרים פליליים וכולי. אתם רוצים רק לשמוע מה אמר נניח בית המשפט בעניינו של תיקון מספר 2 לחוק בעניין הסדר חובות הקיבוצים. לחקיקת חוק מתלווה חזקה שהוא מתכוון לחול מכאן ולהבא ולא למפרע, זוהי חזקת העיר רטרוספקטיביות. חזקה זו ניתנת לסתירה. בין אם על ידי אמירה מפורשת של המחוקק ובין מהתחקות אחר תוכנו של החוק, יעדיו ומכלול הנסיבות הנולבות לו. כך כותב אגב ברק בפסק דין ארביב. כל נורמה משפטית חלה במקום ובזמן. כאשר הנורמה המשפטית היא חוק, עשוי החוק לקבוע במפורש את חלותו בזמן. בהיעדר נורמה חוקתית המסדירה זאת, כפי שלמשל קיימת בחוקה האמריקאית ששם אי אפשר לייצר, חופשי המחוקק הרגיל לקבוע במפורש כי חלותו בזמן של החוק היא רטרואקטיבית או רטרופרספקטיבית, וכו' וכו'. עכשיו תיקחו דוגמאות לשני חוקים, קחו דוגמאות לשני חוקים שבהחלט חלו רטרואקטיבית לשיטתכם. אני אתן למשל חוק הגנת הדייר שחוקק בתשל"ב 1972, מתערב בחוזים קיימים, שינה תניות בהן, קבע שלא ניתן לפנות דיירים גם אם לא שילמו את דמי השכירות שלהם התחייבו למרות האמור בחוזה. עכשיו תראו סעיף דרמטי שקובע החוק הזה. בית דין הקובע דמי שכירות למושכר או דמי השתתפות בתיקונים או בהוצאות של שירותים לא יהיה קשור בממצאים עובדתיים קודמים של כל בית משפט או בית דין לגבי אותו מושכר, אפילו נקבע בהליכים. זאת אומרת, החוק הזה גובר אפילו על פסקי דין חלוטים שניתנו על בסיס הסכמות חוזיות מרצון של שני צדדים שחתמו עליהם. הרבה יותר חריף מזה, חוק ההסדרים במגזר החקלאי המשפחתי 1992. חוב שנוצר בתקופה שנסתיימה ביום הקובע או חוב שנוצר לאחר היום הקובע לשם פירעון חוב כאמור, לרבות עקב הסדר או מחזור החוב או חוב כאמור שנקבע בפסק דין גם אם ניתן לאחר היום הקובע. סעיף 7 לאותו החוק קובע כי אין להמשיך בהליכים לגבי גביית חובות שכאלה ומעביר את הטיפול שבהם למשקם שיכול להפחית מהם תוך פגיעה הן בזכות הקניין והן בתוצאות פסקי דין חלוטי. אבל כאשר המחוקק, למשל בחוק הדנת הדייר, זיהה עוול או כשל שוק, או רצה להגן על אינטרס ציבורי שהוא ראה בו חשוב, למרות שאני בעל הבית, ואני הזכרתי לך את הנכס, בחוזה, על בסיס מצב משפטי מסוים, בא המחוקק, התערב בחוזה הזה, הוא התערב בו מכאן ולהבא. לא נתן לי לגבות סכומים אחרים אתמול, אבל הוא אמר, אדוני, מכאן ולהבא, למרות שלך יש תניות מסוימות בחוזה, אתה לא יכול להפעיל אותם. ואני פוגע פה אנושות בזכות הקניין, כי יש אינטרסים חשובים. כלפי מה הדברים אמורים, תראו. המציאות הנוכחית שמה עשרות אלפי רוכשים וזוגות צעירים באמת בשוקת שבורה. זה לא אירוע מינורי. בסדר? קחי כתבה שהתפרסמה בכלכליסט לפני חודש, רק כדי להמחיז, אני אומר זו דוגמה קיצונית. המתנה של 8.5 שנים תעלה ביוקר לזוכים. 151 זוכה מחיר למשתכן בפרויקט של היזם פרץ לוזון בנתניה, יישאו בעלות עודפת מעורכת של מאות אלפי שקלים לדירה, בשל התייקרות הריבית ותשומות הבנייה.
ויש פה אין ספור דוגמאות לעיכובים של 3 ו-4 שנים של אנשים שנכנסו לעסקה והצטרכו להוסיף עוד 200 ו-250 אלף שקל, ואין להם. והפתרון שלאפשר להם לקחת את זה מהמשכנתא הוא פתרון חלקי, כי אמרה בצדק נציגת המפקח על הבנקים, זה בסוף יהיה פונקציה של יכולת ההחזר אל מול ההכנסה החודשית שלהם. עכשיו, אני מסכים שכשהמחוקק, זאת אומרת, בוא נאמר ככה, למחוקק מותר להכיל רטרואקטיבית נקודה, שהוא קובע את זה במפורש, ואפילו בית המשפט יכול לפרש את זה, גם כשזה לא מפורש. רגע, רגע. עולם חקיקת חוקי היסוד. נכון, לפני המהפכה החוקתית. ואז מה? 72. רגע, ואז מה? בסדר, אפשר, אני לא הכנתי... איפה כתוב משהו אחר? הציטטה של ברק שהקראת עכשיו. ידידיי, תנו לי פסקי דין הפוכים, שקובעים שהמהפכה החוקתית שינתה את זה. חבר הכנסת סמוטריץ', אתה הקראת כרגע את דברי השופט ברק. רגע, כמה? 5 דקות. 5 דקות. אני מקווה שהנהלת החשבונות של הכנסת... מותר למחוקק, לחוקק רטרואקטיבית. בכפוף לכל... הוא יוזם החוק, אחד היוזמים, אני מבקש לתת לו להשלים, בבקשה. מותר לו לא פעם ולא... לא, אני חשוב... תאמין לי שהדברים חשובים, כי זה יגיע אחר כך לבגץ, גם אם לא נחוקק רטרואקטיבית. אין לי ספק. אמרנו, זה זכותם, אנחנו לא... בבקשה. לכן צריך להסביר את זה טוב. מותר למחוקק לחוקק רטרואקטיבית. ומותר לו בחוקקה רטרואקטיבית גם לפגוע בזכויות. איפה? כמו כל דבר שצריך להיות מוצדק, בסדר, תכלית ראויה ומידתיות וכולי, אני לא חולק על זה, כי אנחנו פוגעים בזכות הקניין. במקומות שבהם אנחנו רוצים לתקן עוול, ובעיקר, אפרופו מה שנאמר כאן אתמול, כשאני לא רוצה להגן על אינטרס הסתמכות לא לגיטימי. אני חושב שלחוק, להכיל את החוק הזה, רטרו-פרספקטיבית במובן הזה שהוא יחול על חוזים שנחתמו בעבר, כמובן רק על תשלומים שמכאן והלאה, על עיכובים שלאחר תאריך המסירה. קבלן שמסתמך על זה שמותר לו לאחר במסירה ולגלגל את האחריות על הלקוח, זה לא אינטרס הסתמכות לגיטימי שאני כמחוקק רוצה להגן עליו. כן, אני פה, נכון, הוא הסתמך על זה. זה לא לגיטימי, זה כמו להגיד, הסתמכתי על זה שבכל מדינת ישראל יש רק 20 ניידות תנועה, ולכן הסיכוי הסטטיסטי שאם אני שם מהר אני אתפס הוא X. ועכשיו פתאום הכנסתם עוד 100 ניידות, ואני קניתי אוטו שיכול לנסוע 200 קמ"ש, ועכשיו בזבזתם לי כסף כי אני לא יכול לנסוע, כי סטטיסטית הסיכוי שאני אתפס הוא גדול. אני לא רוצה להגן על אינטרס הסתמכות כזה. למרות שיכולת אולי, זה לא פייר, זה לא הגון, זה עוול. יש עוול היום בשוק? וכשאנחנו נקבע שכאשר עבר מועד המסירה המקורי הנקוב בחוזה, משם והלאה לא גובים הצמדה, אני לא הולך לעולם הכנסות, למרות שגם זה היה מותר לנו, אבל בסדר, בסוף מידתיות. אני לא פוגע בשום אינטרס הסתמכות לגיטימי, ואני מתקן עוול. לא תעשו עוול במשפט. וזה הדבר הכי טריוויאלי והכי לגיטימי. אמרתי, אני לא חושב שהוא רטרואקטיבי, הוא חל, התחולה שלו היא על חוזים שנחתמו בעבר, אבל הוא חל רק על תשלומים ועל מועדי מסירה שיחולו מכאן והלאה. וכן, יש כאן פגיעה, היא הכי מוצדקת בעולם, אין שום אינטרס לגיטימי, חוץ מהאינטרס לקבלן. תשמע, עד אתמול המחוקק התיר לי לדפוק את הלקוח, אז אני יכול להמשיך לדפוק אותו? זה לא כך. זה ככה בדיוק. רגע, לא, ראול, לא. ככה בדיוק. עכשיו אני רץ למה אנחנו מציעים בפרקטיקה. אנחנו שוב במסגרת אותם האיזונים, על בסיס כל התכליות שאמרתי, ובמסגרת אותם האיזונים. בצלאל, בוא נדבר על הפתרונות אחר כך. איך שאתה רוצה. אז רגע, אז רק תן לי לראות אם אמרתי את כל מה שרשמתי ביומיים האחרונים. אני רוצה להציע, תראו, שוב, ביחס לצופה פני עתיד, אז אנחנו תכף נדבר על הפתרונות, גם על ההצמדה, גם על הכנסות, גם על עורכי הדין. ביחס לעבר, אני חושב שאפשר להכיל את זה רטרואקטיבית, אמרתי, על חוזים שמועד המסירה שלהם יחול מכאן והלאה, לא בהיבט הכנסות, שהוא אפשר היה, אבל אני מוכן להסתפק בלקבוע שאין הצמדה אחרי מועד המסירה. אנחנו נעבוד מול המפקח על הבנקים כדי לנסות לפתור את שאלת, כמובן, המימון המשכנתאי, שהתקרה לא תהיה מהסכום הנקוב בחוזה, אלא מהתשלום בפועל לרבות ההצמדה. אני חושב, אדוני יושב הראש, אנחנו צריכים להיכנס יותר לעומק מול המפקח על הבנקים. אני חושב שהעמדה השמרנית בניהול הסיכונים שהוא מציג עכשיו ביחס ליכולת להשקיע את הכספים שבחשבון הליווי
היא בעיניי, שוב, היא אולי נכונה בשגרה, היא לא נכונה באירוע כזה, והייתי כן נותן הוראת שעה, לפחות בתקופות האלה, שמאפשרות לשים את הכסף הזה באיזשהו אגח ממשלתי או משהו, שיש בו קצת יותר סיכון, אבל הוא מאוזן, ואז אפשר יהיה, הקבלנים יסכימו לקבל תשלומים, ואני כן רוצה שאתם תבחנו בבקשה עוד סוגיה אחת, המנכ״ל. נכון להיום, שוב, זה, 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 זה פתרון נורא והיום לאנשים שהגיעו לקצה ממש. הרי נכון להיום, מי שזוכה במחיר למשתכן, לא יכול למכור את הדירה. בתוך בסדר, לפני שיש לו זה. אני מבקש שתשקלו הוראת שעה. אנשים שבאמת פשוט לא מסוגלים לעמוד בזה. נכנסו לפני 4 שנים, 5 שנים, עיכובים מטורפים, והם פשוט לא מסוגלים להשלים את העסקה. עכשיו, אם הם יפרו את החוזה, ויגידו לקבלן, תקשיב, קח את הדירה, תחזיר את הכסף, סרטים, כנסות, בצדק, הפסדים לקבלן, תאפשרו הוראת שעה למי שבאמת... הרי אף אחד, נקודת המוצא שלי, שאף אחד לא... צריך לחשוב איך אנשים שיכולים לא עושים על זה סיבוב ומרוויחים כסף, אבל כן לחשוב, המנכ״ל, על איזשהו פתרון, שמי שבאמת נכנס לעסקה, דובר כאן על 10-15% אנשים שבאמת לא היו מסוגלים להשלים את זה. עכשיו זה פתרון נורא והיום, הם רוצים דירה. כן לאפשר להתגבר על ההוראה הזאת ולפחות להעביר את זה ל... אתם יודעים מה? להעביר את זה לזכאי אחר. הם משלמים מס שבח. רק ל... ולפתור גם את שאלת המס שבח. זהו. בדיוק מה שצריך להגיד אחר, לא עשית כלום. תביאו הצעה. לא עשיתי כלום. תביאו הצעה שתפתור גם את המס שבח. אולי תאפשרו הוראת שעה להעביר את זה לזכאי אחר. דהיינו, הוא לא יכול למכור את זה עכשיו בשוק החופשי למשקיעים וכו'. הוא יעביר את זה לזכאי אחר, באיזשהו פיקוח מחירים שלכם, כדי שהוא לא פה מרוויח כסף, אלא מקבל את מה שהוא שילם, עם כל העלויות שהיו לו עד עכשיו, ריביות וכו'. ואל מול זה לא יהיה מס שבח. אני חושב עוד פעם, זה לתת מענה למקרה קצה שהם טרגדיים, אנחנו לא רוצים להגיע אליהם. אנחנו ננסה לתת כמה שאפשר, שוב, אני בעד שנחיל רטרואקטיבי, כפי שאמרתי, על החלק, על המקטע המסוים הזה. אני חושב שאנחנו נעבוד מול הפיקוח על הבנקים, גם בשאלת גובה המשכנתא וגם בשאלת הקדמת התשלומים, בעיניי זה קריטי, וצריך לעסוק בזה. ואני חושב שאתם תנסו לראות אם אפשר לתת פתרון למקרה קצה, ואז נתנו איזשהו סל, הוא לא מושלם, הוא לא אופטימלי, פחות טוב למי שיחתום מכאן והלאה. אבל לפחות לא נשאיר אנשים מול שוקת שבורה, באמת, אם אפשר לא להקיא ולא לבנות. תודה. ניר אשפק.